בחורף 1944, האומנית אסתר לוריה ציירה סדרה של עבודות במחנות הריכוז והעבודה שטוטהוף ולייביץ, ששמה יהודיות בשיעבוד. הסדרה מתארת את האסירות במחנה, לבושות בסחבות, עטופות במעילים גדולים ובמטפחות, נסחבות עם הרכוש היחיד שלהן, הסיר והכף. בעבודות נמצא גם דיוקן של אישה חסרת גיל. לוריה נתנה על הדיוקן את הכותרת, היא הייתה פעם יפה. הכותרת הזאת מאלצת אותנו לדמיין איך החיים במחנה פגעו במראה של האישה עם עיניה שקד. הפנים שלה רזות ועייפות, על הראש שלה צעיף בלוי והיא לבושה במעיל גדול ומרופט שמסתיר את הגוף. אחת המסקנות של המחקר הפמיניסטי היא שלאובדן המראה הנשי בשואה היה תפקיד מרכזי בפגיעה בדימוי העצמי של נשים כנשים וכבנות אדם, כיוון שלמראה יש תפקיד חשוב בהבניית הזהות הנשית. נעמה שיק טוענת שהרזון הקיצוני והמצב הפיזי הקשה של האסירים היוו סכנת מוות גם לנשים וגם לגברים. אבל הנשים נטו לעסוק בהם יותר מהגברים, והן הזכירו אותם יותר בזיכרונות שלהן. הן תיארו איך בתקופה קצרה ביותר הן חדלו מלהיות נשים. החזה שלהן התרוקן, הן איבדו לחלוטין את קו המותן הנשי, והן התאבלו על המחזור החודשי שפסק ועל השיער שגולח מדי כמה שבועות. הנשים התייחסו גם לנישול מהחפצים הנשיים, כמו שמלות, חצאיות, חזיות, מסרקים ואיפור. אפשר לומר שהיצירה של לוריה לא חושפת את מלוא המצוקה שחשו נשים בגלל ההידרדרות הגופנית במחנות. עבודות של יוצרות אחרות חושפות את התחושות האלה באופן ישיר יותר. דוגמה אחת היא הרישומים התמציתיים של הציירת והסופרת אודט אלינה, שצוירו זמן קצר לאחר שהשתחררה מאושוויץ. ברישום הזה היא מתארת קבוצה של נשים עירומות מחכות למקלחת. רובן קרחות. רבות מהן נראות כמו יצורים אנדרוגיניים עם גוף רזה ורופס, חזה מרוקן, בטן נפוחה ופנים גסות. בעדות המילולית שמלווה את הציור בספר בלי פרחים ובלי כתרים, אושוויץ 1945, אלינה כותבת: הנשים האלה איבדו כל סממן נשי במערומיהן הרופסים ובגולגולותיהן המגולחות. אלינה מתחלחלת למראה הנשים האלה, אף על פי שהיא אחת מהן. נראה שאחת הטראומות הקשות ביותר לנשים במחנות הייתה גילוח השיער, שנקשר באופן מסורתי לנשיות. הטראומה הזאת מתוארת בהרבה יצירות. במרכז הציור של ניצולת אושוויץ, אלה ליברמן שיבר, עומדת צעירה שהשיער השופע שלה נגזז בגסות על ידי ידיים עצומות של קאפו. מצד ימין נראית אישה קרחת, לאחר שהשיער שלה נגזז, ומשמאל מצוירת אישה נוספת שעוד לא עברה את התהליך. היא מתבוננת בנעשה מבוהלת ויודעת שהיא הבאה בתור. המיקום של הדמויות בציור רומז על גזל הנשיות. בעוד החזה של שתי הנשים שהשיער שלהן עוד לא נגזז חשוף ומבליט את הנשיות שלהן, החזה של האישה הקרחת מוסתר מאחורי שק, והיא נראית כמו דמות אנדרוגינית, לא אישה ולא גבר. על השק רשומה הכתובת תעשיית המזרנים ברלין, וממנו מבצבצות קבוצות שיער. ליברמן שיבר מתייחסת לשימוש התעשייתי שהגרמנים ניסו לעשות בשיער של הנשים. גם יצירות עכשוויות נוגעות בשיער המגולח. כבר ראינו את הדימוי של האסירות הקרחות בסכנה כפולה של שיקגו. הדימוי הזה הופך להיות אישי מאוד ביצירות של בנות הדור השני. למשל, אצל האומנית יוכבד ויינפלד, בת להורים ניצולי שואה, שהדיוקן העצמי שלה כאסירה עם שיער מגולח מופיע בהרבה עבודות שלה. בעבודה של ענת מסד, בת לאמא ניצולת אושוויץ, הרעיונות האלה עולים באופן אחר. היא גילחה על מעיל פרווה את המשפט, אילו רק הייתה פחות יפה. ובמקומו היא הדביקה שיער של נשים. למי מכוון המשפט על המעיל המגולח? האם הכוונה היא לאמא שלה, שמעיל הפרווה מזכיר לה את החיים באירופה שלפני המלחמה? האם לכך שאובדן השיער במחנה לא היה כואב כל כך, היא לא הייתה פחות יפה? או שאולי מסד מתכוונת לחיה יפה, שניצודה ומתה למען היופי של אישה? מסד יוצרת הגבלה בין הציד של החיה ובין הציד של הנשים, והיופי אצלה מתקשר לסכנה ולמוות. ביחידה הזו ראינו שביצירות שנעשו מיד לאחר השואה, האומניות הדגישו את ערש הגוף הנשי ובמיוחד את גילוח הראש.
הן הציגו כך את עצמן ואת הנשים שהיו סביבן כדי לתעד את הפשעים שהנאצים ביצעו בהן. המוטיב הזה הפך למרכזי גם ביצירה של בנות הדור השני, שמה שעבר על האימהות שלהן בשואה מעסיק אותן מאוד. אצל חלק מהן, כמו אצל ויינפלד, העיסוק בגוף בשואה מתבסס לרעיונות פמיניסטיים ביקורתיים בנוגע לאידיאליזציה שנעשתה לדמות האישה בתרבות המערבית. גם אם ישנם הבדלים בגישות לנושא בין האומניות, ההתבוננות ביצירות שלהן מחברת אותנו לחוויות אינטימיות מאוד של נשים בשואה, ומספרת לנו את הסיפור שבדרך כלל לא סופר.